אנחנו נמצאים ליד בית הכנסת חסד ורחמים, כשמו כן הוא, של עדת הספרדים, של משפחת ארמוזה. פה בסליחות מקבלים קומבן אבוסייה, כדאי לכם לבוא, עושים פה סליחות עם פיוטים למשל. נא פסטור היומי, ונא אישה ארמוזה, דמית שיקט, יולדורי, מסקה הנועמי. דמית שיקט, יולדורי, מסקה הנועמי. יא שמה אביונך, המחלים בניך, אבינו לבניך, אל תלם אוזניך. כדאי לכם לבוא, ברוכים הבאים, מקבלים פה את כולם בסבר פנים יפות ומאירות, וגם שותים ואוכלים. יאללה, בואו. עדיין, ממה? קומה אונה, קוזה רוצה. אה, זה פשפשתי. פשפשתי? מאיפה זה? יולו איזה. וואי, זה סולת עם שקדים. רגע, תשים עליי את היד. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו, מלך העולם. סקומיו. בורא מיני מזונות. אמן. אמן. דליקטס. ידי שסלוקומיו. זה המאמי שלי, הקרידה, עשתה את זה למהיני קוצ'ר.